הייתי בכיתה א', אני זוכר את המורה שלי תופסת אותי ביד, גוררת אותי לחדר המנהלת, מרימה ידיים בהפגנתיות ואומרת, אני על הילד הזה ויתרתי. אני מרימה ידיים. זה הזיכרון הראשון שלי מכיתה א'. שמתי לב די מהר שלא הולך לי כמו לשאר התלמידים. אני יושב שורה ראשונה, אני מנסה להקשיב, ובאמת מנסה להקשיב, אבל תוך 10-15 שניות פתאום נכנס זבוב, ואני כבר לא יכול לשמוע כלום. או יש איזו ילדה לידי שמשחקת עם העט, ואני מתחרפן, ואני מסתכל שמאלה וימינה, וכולם כאילו לא שומעים את זה, אז למה אני שומע את זה בפול ווליום? ומישהו לידי משחק עם הרגל, ופתאום מסעית מבחוץ, וכל דבר מסך את דעתי. וחשבתי לעצמי, למה אני שונה? ולמה המורים שונאים אותי? כן, כשהמורה לקחה אותי, אמרתי, למה המורה שונאת אותי? זו הייתה התחושה שלי. ועוברים כמה שבועות, גם ההורים שלי התגרשו, אני מדבר על אמצע שנות ה-90 ברחובות. אני עוד זוכר שזה משהו שהייתי צריך קצת להתבייש בו, כי הייתי היחיד בכיתה, היחיד שאני מכיר. ושולחים אותי לפסיכולוג, רוצים לראות מה קורה עם הילד. ובסוף פגישה ארוכה הפסיכולוג אומר, הילד סך הכל בסדר, אבל הוא סובל מהפרעות קשב וריכוז והיפראקטיביות עם היפרסנסיטיביות, ושם את האותיות ADHD. חוזר הביתה, ואבא שלי קורא את הדוח ואומר, תשמע, ADHD זה באנגלית, זה בטח לא מהמשפחה שלי, זה בטח מהצד של אמא שלך. וצחוק בצד היה לי מאוד קשה. כיתה א', כיתה ב', אני מנסה לשבת ולהקשיב, אני מנסה לכתוב, אני באמת מנסה, אבל לא הולך לי. אני לא מצליח לעשות שיעורי בית, אני לא מצליח לעבור בחנים. אפילו לכתוב היה לי מאוד מאוד קשה, היו מוציאים אותי מהכיתה, נותנים לי מחברת עם המון שורות, ואומרים, תכתוב 100 פעם תאות א', 100 פעם תאות ב', 100 פעם תאות ג'. אני אספר לכם בדיעבד שבסוף בכיתה ז' התחלתי לכתוב הכל במחשב, וזה כבר לא משנה, הכתב שלי עד היום קטסטרופה. אבל זה מה שניסו לעשות. למזלי התברכתי בהורים מדהימים בבית, שלא הלכו איתי ראש בראש, אלא מאוד ניסו למצוא לי איזשהם מסגרות אלטרנטיביות שבהם אני אחווה הצלחה. אז אבא שלי שלח אותי לספורט, לשחק כדורסל, להוציא מרץ, להיות בקבוצה. אמא שלי שלחה אותי לחוג דרמה, היה לה חשוב שיהיה לי את הצד האומנותי. וככה לאט לאט מצאתי לעצמי עוד מסגרות שיתנו לי איזשהו ערך. אני רוצה להגיד לכם משהו קטן, ילדים עד גיל 17-18 לא שואלים אותם כל כך מה הם רוצים לעשות. אתם הולכים לבית ספר וזה מה שאתם עושים. אבל אם לא הולך במסגרת הבית ספרית, אתה עלול בטעות לחשוב כמו שאני חשבתי, שאתה כלומניק, שאתה לא טוב בכלום, שאתה טיפש, שאתה חסר ערך. זה מה שאני הרגשתי. כיתה ג', כיתה ד', כיתה ה', כיתה ו', מסיבת סיום, התרגשות גדולה. תמיד כשאני סיימתי מסגרת, הייתה התרגשות גדולה. קודם כל המורות והמורים ידעו שהם נפטרים ממני. אני הופך להיות בעיה של מישהו אחר. אבל גם לסיים מסגרת, הייתה הזדמנות לדף חדש, שנה הבאה יהיה מדהים, שנה הבאה יהיה הכל מושלם. ובאמת ההתרגשות החזיקה בדיוק 5 דקות לתוך כיתה ז', כי המורה עלתה עליי. איך הבנתי שהמורה עלתה עליי? היא קוראת שמות ואומרת ליאור ברק, אני שמעתי עליך, בוא שב לידי שורה ראשונה, אני אשמור עליך. ועוד פעם התחיל הבלגן. ועכשיו הדרישות עולות, לא סתם צריך להעתיק מהלוח, יש הכתבות ויש דרישות ושולחים אותך החוצה למנהלת ונקודות רעות וכל מיני סיפורים כאלה ואחרים. כיתה ז', כיתה ח', כיתה ט'. אני רק רוצה להגיד לכם שבדרך היו לי מורות ומורים מדהימים ומדהימות שראו אותי. המורה הזאת שראתה אותי ביסודי, המחנכת שלי שדאגה לי וראתה אותי בתור בן אדם, והמנהלת ביסודי שראתה אותי, כל מיני דמויות מדהימות כמו קרן אור באמצע הסערה שהם שמרו עליי, בנוסף למשפחה המדהימה שלי. ואני מסיים כיתה ח', כיתה ט', ומגיע השלב שעולים לתיכון. מזמנים אותנו לוועדה פדגוגית, ליאור לא עומד בתנאים הבית ספריים, ליאור מרבה להפריע, ליאור מרבה לפטפט, ליאור לא מממש את הפוטנציאל שלו, ליאור לא יכול לעלות לתיכון במוסדנו. ואני זוכר את הפחד, את הבאסה שלי שאני לא אהיה עם חברים שלי, ועוד פעם להיות שונה, כלפי חוץ הליצן הכיתתי, אבל כלפי פנים, בסך הכל רוצה שיאהבו אותי. וההורים שלי פחדו שאני אצא לרחוב ומה אני אעשה. המיומנות של אנשים כמוני, שהפה הגדול שלהם סיבך אותם כל כך הרבה פעמים, נדרשתי גם להפעיל את שריר השכנוע. והתחלתי להגיד, אני מבטיח, אני אשתדל, המורה זה יהיה אחרת, אני נשבע. יש לך עוד הזדמנות אחת, ואם אתה לא עומד בתנאים, אתה עף מפה על טיל. 100%. ועוד משהו מאוד משמעותי קרה.
גיל 16, כיתה י', כל ילד וילדה הולכים למחויבות אישית. חלק הלכו למשמר אזרחי, חלק לכיבוי אש. אני, עניין אותי רק דבר אחד, מד"א, מגן דוד אדום, אמבולנסים, סירנות, אקשן. אמרתי, זה מתאים לי. הלכתי למד"א עם החברים, עשינו ראיון, מצוין, עברתי את הראיון ואמרו, אוקיי. אמרתי, עכשיו אני נכנס להתנדב? אמרו, לא, צריך לעבור קורס של חצי שנה. ואחרי הקורס יש 2 מבחנים, ורק אז אפשר להתחיל להתנדב. אמרתי לעצמי, מה לי וללימודים? אני בן 16, 16 וחצי, לא הצלחתי פעם אחת לשבת לעשות שיעורי בית. לא הצלחתי פעם אחת לעבור מבחן כמו שצריך. אבל אמרתי, וואלה, זה מספיק חשוב לי. ישבתי בקורס, ופתאום, אחרי 5 דקות לתוך הקורס, ראיתי שאני מצליח להתרכז. ולא דקה 2, 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה. המדריכה כותבת על הלוח, מבוא לעזרה ראשונה, מבוא לטיפול בפצוע. ופתאום הבנתי שיש לי את המסוגלות לשבת וללמוד. יש לי את המסוגלות להתרכז ולהכניס חומר. כל מה שאני צריך זה משהו שיעניין אותי, שיהיה לי את התשוקה אליו. ואני מסיים את הקורס, מנסה ללמוד למבחן, לא הולך לי, מנסה שוב ושוב, ובסוף מצליח להיכנס להתנדבות במד"א. זה אני בגיל 16, באחד המשמרות הראשונות, באיסוף מזון לנזקקים. אני זוכר את המשמרת הראשונה שלי במד"א. אני יושב במתח, מה תהיה הקריאה הראשונה? מה תהיה הקריאה הראשונה? פתאום, אזעקה בתחנה, לרוץ לאמבולנס, נכנסים לאמבולנס, תאונת דרכים קשה, הפוך, רכב הפוך בצומת, מהר לנסוע, נוסעים 120, 140, 160 קמ"ש, והלב שלי דופק על 200. אנחנו מגיעים, אני רואה מרחוק את מכבי אש, קוראים רכב לשניים, מחלצים פצוע, ואני מסתכל, אני רואה שהוא נושם. אנחנו מהר שמים אותו על האלונקה, מכניסים אותו לאמבולנס, הנהג אומר לי, ליאור, תישאר איתו, תשאיר אותו חי, תשאיר אותו נושם, אנחנו עושים דחוף לבית חולים. ונוסעים, ואני מדבר איתו, ומעודד אותו, וחובש את הפצעים, ונותן לו נוזלים, עושה כל מה שאני יכול, רק תישאר איתי. מגיעים לבית חולים, מורידים את האלונקה, מכניסים את הפצוע לחדר טראומה, ושנייה לפני שאני מסתובב ללכת, הוא תופס לי את היד, מסתכל לי בעיניים ואומר לי תודה. תודה שהצלת לי את החיים. ואני יוצא החוצה לסדר את האלונקה, ונהג האמבולנס שם לי יד על הכתף ואומר לי, שתדע לך, כל הכבוד איך תפקדת בנסיעה הראשונה שלך, יפה מאוד. ופעם ראשונה בגיל 16.5-17 אני מקבל פידבק חיובי להתנהגות שלי מדמות סמכותית. והתחושה הזאת של הכרת התודה מהפצוע, והתחושה שדמות סמכותית נותנת לי מילת פרגון, אמרתי, זה יכול לתת לי כוח לכל הדרך. ולצערי מפאת קוצר הזמן, אני אספר לכם שהתגייסתי, הלכתי להיות לוחם ביחידה מיוחדת בתותחנים, גיליתי שגם שם היה להם קצת קושי עם הפרעת הקשב וריכוז והאימפולסיביות שבה, רק שבניגוד לבית ספר, שדאגו להעיף אותי הביתה בצבא, שמרו אותי, שבתות וחגים וחופשים, המון ריתוקים, ואבא שלי תמיד אומר, מתוק שלי, תדע לך, בזכותך הכרנו את הארץ. באנו לבקר אותך בשבטה בדרום שריתקו אותך, ברמת הגולן בצפון, חבל על הזמן. ואני סיימתי את השירות הצבאי. כמובן, שכחתי להגיד שגם יצאתי בלי בגרות מהתיכון לצערי, רק בתיאטרון ובאנגלית ובספורט, בזכות הכדורסל. אבל וואלה, לי היה חלום. החלום שלי, עוד מימי מד"א, ללכת ללמוד רפואה. הלכתי לבית ספר שיפור בגרויות, אמרתי להם, שלום, ליאור, אני רוצה ללמוד רפואה. אמרו לי, בבקשה, בוא תיתן לנו את תעודת הבגרות שלך. אמרתי, אין לי תעודת בגרות, יש לי תיאטרון וספורט ואנגלית. אנגלית, למדתי מהמחשב. אז אמרו, תשמע, זה לא יכול להיות. אמרתי, לא. אני רוצה להיות רופא, תגידו לי מה צריך לעשות. ראו שאני רציני, בנינו תוכנית, 9 בגרויות, 2 פסיכומטרי, והתחלתי לשבת ללמוד כמו שלא למדתי בחיים. שבתות וחגים וראשון מהבוקר עד הערב ושישי וחופשים ולא משנה מה לא ראיתי בעיניים והיה לי קשה, היה לי כל כך קשה עד שהגעתי לסף הציונים המינימלי, 3 שנים לקח לי רק כדי להתקבל. ובסוף, אחרי שישבתי ולמדתי והשקעתי, הצלחתי להתקבל לרפואה באוניברסיטת בן גוריון, שזה החלום הכי גדול שלי. ובלימודים מאוד התחברתי למה שהבחור לפניי, אמנון, אמר. סליחה, אני נורא מתרגש, אני מתנצל. אני נורא מתרגש, אני זוכר את אמנון האבא, זה תקוע לי בראש. שאמר, הקולות בראש עדיין שם, המורה שוויתרה עליי. האנשים שאמרו שאני לא אצליח, התחושה שאני לא מספיק טוב, עם זה התמודדתי שנים על גבי שנים, ובסופו של דבר
איכשהו, אחרי כל הנכשלים וכל האתגרים וכל הקשיים, שנה א' וב' וג' וד', עד הסוף, בסוף הצלחתי להגיע לרגע המיוחל, שבו אני מקבל את הדיפלומה, רופא בישראל. והיום אני מתמחה שנה שלישית בהרדמה בבית חולים בלינסון, עושה תורנויות ארוכות בחדר ניתוח, בטיפול נמרץ, בחדרי לידה, ואמרתי לעצמי שאם אי פעם אני אצליח בחלום המטורף הזה, עם כל חוסר האמונה וכל הקשיים, אני ארצה ללכת ולדבר קודם כל עם ילדים ובני נוער, להגיד אל תוותרו על החלומות שלכם. אל תרגישו שאתם כישלון. גם אם אתם חושבים שכל העולם נגדכם אין לכם סיכוי, זה רק כי עוד לא גיליתם את החלום האמיתי ואת מה שאתם הכי טובים בו. אל תאבדו אמונה, ולהורים אני אומר, תחזקו את הילדים שלכם. הם סומכים עליכם, אתם היחידים שיכולים לתת להם אהבה ללא תנאים. מספיק מבוגר אחד שיאמין בילד. תודה רבה לכם. תודה.